נלך בעזרת השם. בסיומו של השיעור אנחנו נעשה כמידי מפגש, אמרנו שנעשה את הסגולה של הזרע שמשון. אני הייתי רוצה להסביר כמה מילים, בכל אופן, כיוון שראיתי שהרבה רכשו את הספר, אז להגיד כמה מילים על העניין של אלה שרכשו, מה צריך לעשות עם הספר. זה לא זוהר ששמים אותו בבית, זה סגולה לשמירה, צריך ללמוד בספר הזה. אז אנחנו בעזרת השם נסביר כמה דברים על הספר, גם על הסגולה לטובת אלו שמצטרפים חדשים. מאוד קשה להבין אותו. זהו, אני אסביר כמה דברים בעניין הזה. כן, קצת קשה להבנה, אני יודע. אז לכן... אבל אתה יש את חייל, כן. הוא שם מפורט, הוא מבואר יותר, נכון. אז אני אסביר קצת על הספר, על המהות, וכמובן נגיד לתועלת הציבור, נגיד חידוש. מדי מפגש, נאמר חידוש להצלחת כל המשתתפים כולם, אז בואו נצא לדרך, חבל על כל רגע. למעשה, אחד המקומות שאנחנו מוצאים את העניין של הזיווגים, של השידוכים, נמצא באבות הקדושים. אליעזר שהולך להציע את יצחק לרבקה, לאחר מכן יעקב שמגיע בכוחות עצמו ופוגש את רחל, ולהבדיל את משה רבנו שפגש את ציפורה. אלה הם למעשה השידוכים שכתובים בצורה מאוד מאוד מפורטת בכתוב. יש עוד מקרה נוסף שאנחנו נתקלים בו בתנ"ך, זה דוד המלך ואביגיל, אבל אני לא רוצה כרגע לגעת בסוגיה הזו, כי היא קצת שונה מעצם הדיון הקלאסי שאנחנו נמצאים בו כרגע. אצל אברהם, אצל יצחק, יעקב ואצל משה רבנו, התורה מציינת איפה הייתה נקודת המפגש, איכן התרחש השידוך, באיזה לובי של בית מלון הם נפגשו. אז כמובן שאנחנו כבר למדנו יותר מפעם אחת שכל מילה בתורה היא מאוד מדוקדקת ומאוד מחושבנת, ואין סיפורים. זאת אומרת, בתנ"ך לעולם אנחנו לא רואים את הדברים כסיפור. תמיד אנחנו מחפשים, אם יש איזה סיפור, נצטרך לדעת מה המסר שנוגע אלינו. אז בואו נסתכל פה קצת על הדברים הללו. אליעזר שהוא מגיע לחרן, שם כתוב שהוא פוגש את רבקה על באר המים, הוא עושה איזה מבדק, אם היא תעזור לו, אם היא בעלת חסד, אם תשקה מים בשבילו ובשביל הגמלים שלו. היא באמת עמדה במבחן הזה, ומבחינתו, ברגע שהיא משפחתו של אברהם אבינו, הוא את השידוך הזה כבר סגר. התורה מציינת שהמפגש היה על באר המים. עמדו ליד הבאר, שם היא השקטה לו לגמלים וגם נתנה לו השקיני מעט מים מקדך, והיא הייתה מאוד נדיבה והיא אמרה לו לא רק מעט מים, שתה וגם לגמליך השקה, מה שמסמל על מידת החסד, שזה מאוד מתאים לבית של אברהם אבינו על העניינים של החסד. יעקב אבינו, כאשר הוא מגיע לבורח מעשיו שמחפש אותו, אז אמא שלו אומרת לו לך לאח שלי שקראו לו לבן, שכל דבר היה אצלו שחור חוץ מהשם שלו לבן, זה היה הדבר היחידי לבן אצלו, חוץ מזה הוא היה שחור משחור. ושהוא מגיע לשם, כתוב שהוא מגיע לבאר המים, והייתה אבן גדולה והוא ראה את כל הרועים ממתינים מחכים, ואז הוא אומר לרועים, הוא אומר להם למה אתם ממתינים פה? אז הם אמרו לו כי האבן גדולה על פי הבאר, וצריך שכדי להסיר את האבן צריכים הרבה ידיים, אז מחכים שכולם יתאספו, ואז בכוחות משותפים אנחנו מסירים את האבן מעל הבאר ומשקים את הצאן. באותו זמן מגיעה בדיוק רחל, היא הייתה רואה את צאנו של אבא שלה לבן, ויעקב אבינו רואה אותה ומגלגל את האבן לבדו מעל פי הבאר, מה שאגב מסמל על הכוח הפיזי שהיה ליעקב. אין לכוח הפיזי של יעקב כל כך הרבה אזכורים בתורה, הוא יותר מוזכר כאשתם, יושב אוהלים וכו', אבל כנראה כמו שהיה לעשיו כוח פיזי שהוא השתמש איתו בצורה שלילית, ליעקב היה כוח פיזי שהוא בחר להשתמש איתו רק לדברים טובים, רק לדברים חיוביים. זה הזכור די ככה בהבלעה שהתורה מציינת שהוא יכל להסיר אבן שכל הרועים היו צריכים כוחות משותפים, היה לו את אותו כוח פיזי להסיר אותה לבד מעל פי הבאר. ואז הוא מגיע לאיזה הסכם מסוים, גם פה התורה מציינת שהמפגש מתבצע על באר המים. הוא מגיע להסכם עבודה עם לבן. לבן פשוט מוכר את הבנות שלו, כפשוטו. זאת אומרת, הוא אומר לו, אתה רוצה להיות החתן שלי? תעבוד 7 שנים תמורת רחל. לאחר מכן הוא גם הונה אותו, נתן לו את לאה במקום רחל, והוא התחייב לו לעוד 7 שנים נוספות. סך הכל יעקב עבד בשתי נשיו,
עבד 14 שנה, ממש כלימים רחל אומרת ליעקב כשבויות חרב, הוא פשוט שכר בנו. הוא אמר, אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי, אתה תעבוד. כמה זמן? 7 שנים. 7 שנים זה זמן עצום כדי לקבל את השידוך, והוא קיבל את השידוך בסוף 7 שנות העבודה. הוא קודם כל פרה את חובו וגם אז שיקרו אותו. אבל כאן התורה מציינת עוד נקודה מעניינת בשידוכים. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. 7 שנים היו בשבילו ימים אחדים באהבתו אותה. אני לא יודע אם יש פה כאלו שנמצאים לקראת מערכת נישואים, או שאתם זוכרים את המערכת נישואים, את החתונה שלכם. אז בדרך כלל שבוע לפני החתונה, הזמן עובר מהר או לאט? לאט. לאט מאוד. זה כאילו כל דקה, מה קרה? מה, השעון לא יכול לזוז יותר מהר? אדרבה, כאשר אדם אוהב והוא מחכה למשהו, אז כל רגע זה הופך להיות כמו נצח. התורה כותבת דברים הפוכים. יעקב עובד 7 שנים, זה זמן באמת לכל הדעות מופרז, והיו בעיניו כימים אחדים, כאילו יום יומיים מבחינתו. למה? באהבתו אותה. זה משפט הפוך. אם הוא אוהב אותה, זה אמור להיות כנצח נצחים. התורה אומרת, זה היה כימים אחדים. אנחנו ננסה לדעת מה הייתה הדרכה שיש פה. זה מאוד קשור, רואים מפה שיש פה איזו נקודה שקשורה לאהבה שגורמת להתקצרות הזמן. למה אצלנו אהבה גורמת להתארכות ואצל יעקב זה גרם להתקצרות? אולי אנחנו לא מדברים על אותו סוג של אהבה, ניגע גם בנקודה הזו. האחרון בסדרה זה משה רבנו. משה רבנו מגיע גם למדיין, הוא בורח ממצרים, קיצר הוא מגיע למדיין, וגם הוא מגיע לבאר המים. ושם הוא רואה שהרועים מתעללים בבנותיו של יתרו. הם שם כתוב שהם הטביעו אותם בתוך המים. מה הסיבה? כיוון שיתרו היה הכומר של העבודה זרה, הוא היה מספר אחד, ופתאום הוא חתך והפסיק לעבוד עבודה זרה. והם החליטו לסגור חשבון עם המשפחה. אז שבאו הבנות להשקוט את הצון של אביהן, אז הרועים החליטו לסגור חשבון ולהטביע אותם בתוך המים. למזלם, אין מזל, אבל כן, למזלם, בדיוק מגיע משה רבנו, שכוחו היה במותניו, זה פסוקים מפורשים, ושהוא רואה את הדבר הזה, מה זאת אומרת, למה מגיעות פה כמה בנות ורוצות לשתות, פתאום מטביעים אותם, אז הוא מיד נכנס לתמונה, מגרש את כל הרועים, ועוזר להם לשתות, להשקוט את הצון, וציפורה מספרת ליתרו בצהריים, שאיש מצרי הצילנו מיד הרועים, זאת אומרת, היא ממש מתארת שהייתה פה הצלה, בנוסף לזה, לא רק שהוא הציל אותנו וגירש את כל אלה שרצו להזיק לנו, אלא גם דלו דלה לנו, הוא גם שאב את המים והביא, ואז יתרו אומר, רגע, מה, כאילו, איפה הוא? אמרו לו, לא יודעים, הוא נשאר בבאר, הם חזרו הביתה, אמר לו, מה, הגיע אורח ולא תקראו לו לאכול, ואז הם קוראים לו לאכול, בסופה של הסעודה, משה רבנו מתחתן עם ציפורה. כאשר התורה דואגת לציין שגם אצלהם נקודת המפגש הייתה על באר המים. אגב, הסעודה הזאת, נכון שהוא סעד וכתוב בתורה שהוא נתן את ציפורה בסוף למשה רבנו, שאני חושב שהוא עשה את עסקת חייו, השידוך הכי טוב שיכול להיות בעולם, אבל זה לא קרה מיד. היה ביניהם ויכוח מסוים, יתרו טען שמשה רבנו הוא עריק, כי הוא היה לבוש בבגדים מצריים, אז הוא חשב שהוא ברח ממצרים, והוא אמר לו, בוא רגע, אני אעשה איתך סיבוב. הוא לקח אותו לחצר מאחור, היה לו בור, פשוט נתן לו מכה והפיל אותו לתוך הבור. אמר, אם הוא עריק מצרי, שיתקע שם בתוך הבור. ומי שדאגה למשה רבנו הייתה ציפורה. הייתה זורקת לו כל יום לחם ומביאה לו לאכול. כמה שנים משה רבנו היה בתוך הבור? 10 שנים, זה היחסים, ככה התחילו היחסים בינו לבין יתרו. אחרי 10 שנים, ציפורה אומרת ליתרו, תגיד, מה עם ההוא שזרקת לתוך הבור? לך תדעי, אולי נשארו שם עצמות, אני יודע מה, בן אדם 10 שנים. יאללה, לך תראה מה קורה שם בחצר האחורית, נראה אם הוא שרד. לא יכול להיות. ואז הוא ניגש וצעק לבור, ומשה רבנו ענה לו, כי הוא לא ידע שאמא אכילה אותו ודואגת שהוא יחיה. אז ברגע שהוא שמע שמשה רבנו חי, אז הוא הבין שהוא איש קדוש. ואז הוא הוציא אותו מתוך הבור. הם עברו בחצר, היה שם את מטה האלוהים. זה היה אותו מטה. יתרו שברח גם הוא ממצרים, לקח את המטה הזה, ותקע אותו, תקע אותו באדמה. ואז הוא אמר, מי שיצליח להוציא את המטה, יקבל את הבת שלי לאישה.
והגיעו כל הגברים החסונים של מדיין, ואף אחד לא הצליח, כי המטה הזה היה מטה שחקוק עליו שם השם. ושמשה רבנו הגיע, הוא שלף את המטה די בקלות, וזה המטה אגב, שמשה רבנו מסתובב איתו, והאלוקים אומר לו שבו תעשה את האותות. המטה שמשה רבנו מכה את מצרים ומכה על הים, וכל ה-40 שנה כתוב שם שמשה רבנו מסתובב עם המטה, זה למעשה המטה שנהפך לנחש, זה המטה הנוכחי, הוא לקח אותו מביתו, מחצר ביתו של יתרו, ואז הם עשו שידוך ביניהם, ומשה רבנו לא נתר ליתרו על החיסון חשבונות שהוא עשה לו, ולימים שיתרו מגיע למדבר, אז משה רבנו אפילו מקבל אותו בכבוד גדול, והוא אומר לו אפילו מילים מאוד מחמיאות, והיית לנו לעיניים וכו', הוא לא נתר לו על הקטע של ה... פיצוץ שהיה ביניהם במשך 10 שנים, על לא עוול בכפו של משה רבנו. אבל בכל אופן, רואים מפה, בסקירה של נושא השידוכים, רואים מפה שהתורה דאגה לציין 3 פעמים, לא פעם ולא פעמיים. כל סיפור הוא סיפור בפני עצמו, אבל בתוך הסיפורים תמיד מזכירים את העניין של הבאר, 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 הבאר. תמיד נקודת המפגש היא מצוינת בתורה. ואם בשביל לספר את הסיפור, אפשר היה להביא אותו גם בלי הקטע עם הבאר. ואם התורה מביאה את הסיפור, את המקום המפגש של הבאר, יש פה מסר. שאלה היא מהו המסר. המפרשים מביאים דבר מאוד מעניין, וזה נוגע אלינו. כל מי שרוצה להיכנס ברגל ימין לעולם השידוכים, להיכרויות, להכיר בן, בת זוג, במקרה הזה זה בן זוג, להכיר את הבן זוג שלו, צריך לדעת שהדרך היא כמו באר. אני אסביר. יש 3 סוגים של מצבי צבירה של מים. יש מעיין. מעיין הוא נובע מבטן האדמה, והמעיין יוצא ויוצא. אתם לא צריכים לעשות כלום, רק להתכופף, לקחת כוסית ולשתות מהמים. המים יגיעו עד לרגליים שלכם, ויגיעו בשפע ובזרימה. מעיין, יש נקודת נביאה, זה נמצא בראש ההר, ומשם זה יורד, כולם נהנים. משקה את השדות, אנשים שותים, זה צורה של דרך אחת שהמים מגיעים עד אליך ובשפע. יש דרך אחרת, וזה בור. אתה חופר בור, יורד גשם, הבור מתמלא, חבית, החבית מתמלאת במים, ואתה מתחיל לשתות. ברגע שנגמר המים בחבית, אז צריך למלות מחדש, אין מה לעשות. ויש מצב צבירה שלישי, או יותר נכון מצב ביניים, זה הבאר. מה פירוש באר? באר מצד אחד צריך לחפור. אתה חופר באדמה, לפעמים כמה מטרים פנימה בתוך האדמה, 3, 4, 5 מטרים, 10 מטרים, ואז אתה מגיע... היי מלא. מה היה היום? המצלמה. יצא? יצא מהחשמל? לא. לא יצא, אבל... הבאר למעשה צריך לחפור. אתה חופר, אתה מתאמץ, אבל אז אתה מגיע בתוך מעמקי האדמה לבאר של מים, נקודת נביאה. ושם אפשר לדלות מים מהבאר כמה שרוצים. המים מחכים לך, אבל אתה צריך להתאמץ כדי להגיע אליהם. התורה אומרת לנו, תדעו לכם בשידוכים, יש אנשים שיושבים על הכיסא ואומרים, ירדפו אחריי, זה יגיע, זה יגיע, עוד יבקשו אותי, זה הכל יסתדר לי. יש גם כל מיני דרישות הזויות, לפעמים יוצא לי להיפגש עם כל מיני בחורים, אתה קצת שומע מה הרצונות ומה הדרישות שלהם, פשוט עוד לא יצרו כזו קלה, צריך תכנת את זה, משהו כזה. אם היו במפעל יכולים לייצר בני אדם, אולי זה היה באמת עובד. זה גישה של מעיין. זאת אומרת, זה יגיע עד אליי, ידפקו לי בדלת ויגידו אם רוצים להתחתן איתי. זה נקודה שלא בצורה הזו זה עובד. יש הרבה אנשים שבוחרים את שיטת הבור. הגישה של המעיין זה בודדים. באמת, כמה חבר'ה עם האף יותר מדי למעלה, ובדרך כלל הם נשארים עם האף שלהם למעלה, וזה לא עוזר. הגישה היותר רווחת היום, ומשלמים עליה מחיר כבד מאוד, זו גישת הבור. מה זאת אומרת גישת הבור? אני מחליט, אני קובע, אני עושה, אני ממלא. הרבה מאוד פעמים אפשר לראות חבר'ה שחיים ביחד שנה ושנתיים, עוד לפני שהם בכלל מתחתנים. ממש חיים במערכת כבעל ואישה לכל דבר ועניין, ובשלב מסוים מתחתנים.
ואז כמה זמן אחרי החתונה, מה קורה? פיצוצים. אבל אני לא מבין, אבל אנחנו חיינו לפני כן. אז עכשיו היא מגלה את הפרצוף האמיתי שלה. או עכשיו הוא מגלה את הפרצוף האמיתי שלו. ככה בדרך כלל טוענים. והמון המון מקרים שבאמת חיו, אפילו שמעתי על כמה וכמה מקרים שחיו 5 שנים לפני חתונה. זה פרק זמן אדיר מבחינת מערכת יחסים. ואחרי זה שהתחתנו, פתאום העסק קרס, ממש, בזמן קצר, תוך שנה, שנתיים, פירקו את הבית עם גירושים, כמו שאומרים, מהדהדים. מה הסיבה לכך? הסיבה לכך, גישת הבור. אני ממלא, אני עושה, אני מחליט, אני בודק, אני. נגמר המים בבור, אז יש לך כלי ריק שאתה מקיש עליו. אז מה אמורה באמת להיות הגישה? הגישה המאוזנת, אומרת התורה, היא צריכה להיות גישה. שמצד אחד אני משתדל, חופר, אני משתדל, אני יוצא ואני נפגש ואני מברר ואני בודק את הדברים כאילו אני מנהל, אבל מהצד השני אני יודע שלא אני זה שמחליט ולא אני זה שקובע, אלא זיווגו של אדם נקבע לו מתי? 40 יום קודם היצירה. זה באר, זה בתוך האדמה, יש לך שפע שממתין לך ורק לך, אבל אם לא תחפור לא יגיע. ואם חפרת, ואתה חושב שזה אתה בעצמך, זה גם לא נכון. הזיווג של האדם זה זיווג משמיים. זו נקודת המוצא. במילים אחרות, כותב רבנו בחיי, בחובות הלבבות, הוא אומר, תדע לך, הבן אדם צריך לדעת, הוא אומר את זה לגבי נושא של חיים ומוות. הוא אומר, נכון, החיים זה מאלוקים. אלוקים נותן חיים. אבל אלוקים דורש ממך לשמור על הבריאות שלך, לא ללכת למקומות מסוכנים שחס וחלילה אדם יכול לסכן את החיים שלו. בן אדם יגיד, רגע, מה זה משנה? אם אלוקים גזר שאני אחיה, אז אני אחיה. גם אם אני אקפוץ מהגג, היו אנשים שנפלו מהגג ולא קרה להם כלום. אם אלוקים גזר עליי חיים, אז אני אחיה. אומר רבנו בחיי, זה לא נכון. אתה תדאג לבריאות שלך, תדאג למלבוש שלך. לפעמים איזה גביר מתקרר, בן אדם הולך עם חולצה קצרה או משהו כזה, אתה נפגע. אתה תשים את הסוודר, תתלבש כמו שצריך, תגן על עצמך. מצד אחד אתה משתדל להיות בריא, מצד שני אתה יודע שהבריאות זה ממנו. כי יש הרבה אנשים שעושים דברים לבריאות, ואיך אמר לי מישהו, הוא מת בכושר. באמצע, שהוא עשה ג'וגינג באמצע הריצה, פתאום קיבל דום לב, מקרה כזה. השם ישמור, בן אדם הלך בשיא הכושר, לא, בן אדם לא היה חולה, לא לקח אפילו כדור אקמול. זה לא קשור. אתה, אדם צריך להשתדל לבריאות, צריך להשתדל לחיים, ובמקביל לדעת שההשתדלות הזו לא קשורה לשום דבר, אלא הכל מגיע ממנו, הכל מגיע מאיתו יתברך. זו הגישה שאנחנו נכנסים איתה למערכת שידוכים. מה אני יכול לעשות? לברר מה המתנה שאלוקים הכין לי. ההנחיה הזו נכונה גם לנו. אני רוצה רק להגיד, בנוגע לכל הנשואות כאן, שהרבה פעמים עכשיו אולי יהיה איזו מחשבה כזו באמצע ההרצאה, אם היינו מתודרכים קודם לכן, יכול להיות שהבחירות שלנו היו בחירות שונות. אז אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, שברגע שבן אדם ביצע בחירה מסוימת, צריך לדעת שהכל זה מאיתו יתברך. וגם אם יש קשיים, אנחנו לא בורחים, אנחנו מתמודדים. זאת אומרת, נכון שתמיד יש דלת אחורית, שאדם יכול להתגרש, התורה נותנת, מאפשרת את האופציה הזו, אבל זה אופציה של דלת אחורית. ב-99% מהמקרים אנחנו אומרים לא לברוח. אם יש בעיה, להתמודד עם הבעיה. לראות למה, מכיוון שהרבה מאוד פעמים, אנשים שפירקו מערכת נישואים, כי היה להם דמיונות שבמערכת הנישואים השנייה שלהם יהיה טוב יותר או מוצלח יותר, בסופו של דבר המציאות מוכיחה שזה לא נכון. ויש קשיים גדולים יותר, והבלגות ושתיקות הרבה יותר. אמר לי פעם מישהו שהוא נשוי בנישואים שניים, הוא אומר לי, אם הייתי מתנהג עם האישה הראשונה כמו שאני מתנהג עם האישה השנייה, לא הייתי מתגרש. אני חושב שזו הגדרה כל כך מדויקת. אם האישה השנייה אתה אומר, מה עכשיו, עוד פעם נפרק, שוב פעם ניכנס לכל התהליך, אז מה אתה עושה? מתמודד. או, יופי, אז למה לא להתמודד בפעם הראשונה? זה למעשה הרעיון. זאת אומרת, ברגע שביצענו בחירה, ביצענו, ואנחנו שם עם כל הכוח. אני מדבר כרגע איך לבצע את הבחירות הנכונות. זה טוב גם בשביל הילדים שלנו. רוצים לתדרך את אחד הילדים שבאמת יבצע את הבחירה בצורה טובה, אז חשוב מאוד להעביר להם את המסר הבא. אנחנו מבררים, עושים, אבל מה ששלך נקבע לך. זה אתה חופר, זה באר, אתה תחפור, אתה תשתדל, והמעיין ממתין לך למטה.
אז יש כאלו לוקח להם לפעמים קצת זמן, ויש כאלו שזה לוקח להם בצורה מהירה יותר. אז זה תלוי בכל אחד ואחד. כל אחד גם לפי השידוך שלו ולפי שורש נשמתו. חשוב לי כאן לציין, היה מקרה לפני כמה שנים. הגיע בחור מעוקב שידוך בגיל 35, משהו כזה, 35-36, הגיע לרב קניבסקי בבני ברק. ואמר לו, כבוד הרב, הרבה שנים ומחפש ויצאתי ונפגשתי ואין שידוך. אז כבוד הרב, מה אני יכול לעשות? הרב שתק. ואז הוא אמר לו משפט. השידוך שלך עוד לא נולד. גיל 35 עוד לא נולד השידוך. זה אומר ככה, זה אומר, זאת אומרת, לפחות בגיל 20, משהו כזה מתחתנים. הוא אומר שאני אמור להתחתן בגיל 56. כאילו, עוד 20 שנה קדימה, שנה לאחר מכן הוא התחתן. אבל הוא התחתן עם גיורת, שהתגיירה במהלך השנה האחרונה. הרב ראה את זה, אמר לו, רגע, אתה מחפש, השידוך שלך עוד לא נולד. כי כידוע שבן אדם שמתגייר, אז הוא מקבל נשמה חדשה. נשמת הגוי עוזבת אותו, והוא מקבל נשמת ישראל. אז הרב, ברוח קודשו, ראה את הדברים, משהו שאנחנו לא רואים, ואמר לו, עוד לא נולד. והנה באמת, ברגע שהוא המתין בסבלנות, שנה לאחר מכן הגיע ישוע. אף פעם אי אפשר באמת לדעת, לפעמים זה הולך בארוכה, לפעמים זה מגיע בקצרה. אבל צריך לדעת שהכל זה בעיתו יתברך. מה שמוביל אותנו לנקודה הבאה, שאנחנו יוצאים למצב של היכרויות, זה לא בילוי, זה היכרויות. זה בדיוק, זה הבדל גדול מאוד. זאת אומרת, שבחורה יוצאת עם בחור, יש לה מטרה לברר מי הבחור שהיא יוצאת איתו, זה לא לבלות איתו. בוא נצא ביחד למסעדה או נטייל באיזה מקום, ואם טיילנו והטיול היה נחמד והאוכל במסעדה היה מוצלח, אז כנראה אנחנו יכולים להמשיך להתקדם הלאה. אין לזה קשר לאישיות של הבן אדם. יכול להיות שהבילוי היה מאוד מוצלח, אבל לחיות איתו כבן אדם לחיים זה קטסטרופה. לכן, מה שצריך לעשות, אנחנו יוצאים להיכרויות. היכרויות זה אומר זמן מפגש מוגדר, שבזמן המפגש הזה אנחנו מבררים. להבדיל כמו עסק. בן אדם רוצה לרכוש עסק מסוים. אז אתה נפגש עם בעל העסק ובודק אם העסק רווחי, לא רווחי, מה המאזנים, מה זה. הפגישות שלך הן פגישות מאוד ענייניות. אתה בדיוק רוצה לדעת את מחזור הכספים, אתה רוצה לדעת את הנתונים של הרואה חשבון, אתה רוצה לדעת איפה זה ממוקם בעיר, אתה רוצה לדעת למה הוא מוכר את זה, אולי בגלל כל מיני... אתה מברר, נכון? ברגע שאנחנו מבררים בצורה טובה, 3-4 מפגשים כאלו, אתה סוגר עסק. אנשים מתחייבים לעסקים לכל החיים, מזוגים של חברות ענק. היו מכמה וכמה מפגשים כאלו. אותו רעיון גם במערכת שידוכים. אנחנו יכולים לסגור עסקה. אני יודע שמה שאני הולך להגיד עכשיו זה קצת הזוי, אבל עם 5-6 מפגשים. זה חוסך בילויים של שנה ושנתיים. שלא תמיד בבילויים ניתן לעלות על הבן אדם מי הוא באמת, בעוד שבמפגשים, כאשר הם מתודרכים, ענייניים, אתה יכול לדעת בדיוק מי הוא העומד מולך. בדיוק אני לא כל כך יאמר, זה לא בדיוק, אבל אני אגיד לכם משהו. אני יוצא מתוך נקודת הנחה, שכל בן אדם שהוא בא להציג את עצמו, אז הוא רוצה להציג את עצמו טוב יותר. זאת אומרת, הוא תמיד יהיה יותר נחמד, יותר זה, חשוב. זה דרכם של בני אדם. זאת אומרת, מבחינתי, שיושבים עכשיו מסביב לשולחן בחור ובחורה לצורך היכרות, אז ודאי שכל אחד מנסה להרשים יותר ולהראות שהוא הרבה יותר נחמד ממה שהוא באמת במציאות. אין לי עם זה בעיה. זה בסדר גמור שכל אחד הוא קצת שחקן וטיפה עושה את עצמו יותר טוב. הבעיה שלי תהיה כמה הוא משחק. זו השאלה. אם בן אדם 80% בסדר, ו-20% ככה לתועלת המשחק הוא ככה נחמד יותר, אז אני אומר, אוקיי, בחיים האמיתיים אין משחקים, ירד ה-20% של המשחק, אבל אני אשאר עם 80% של אישיות. זה בן אדם. במקביל, אם מדובר בבן אדם שהוא 20% אישיות ו-80% משחק, תהיה בעיה קשה מאוד, כי בחיים המשחק נעלם, ואז אתה נשאר עם 20% אישיות, קשה מאוד לעשות כזו מערכת של חיים. הרעיון של ההיכרויות זה לעלות כמה יש לנו פה אישיות וכמה יש לנו משחק. זה שם המשחק, זה פשוט מאוד. ועם המטרה הזו שאני מגיע, אני מתחיל לברר בצורה הזו. אז כמה וכמה דברים שהם חשובים בעניין הזה של ההיכרויות. מה באמת חשוב כאשר אנחנו נכנסים למצב של היכרויות? דבר ראשון,
זה מראה חיצוני. אין לזלזל במראה חיצוני, אבל המראה החיצוני, אני תכף אתן הגדרה פה, יש כאלו שמחפשות בחור שהוא יהיה נאה מאוד, מיוחד, מרשים מאוד מבחינה חיצונית. לא בהכרח שבאמת החיים יהיו מאושרים עם מראה חיצוני, כי בתכלס האישיות זה באמת הדבר האמיתי. המראה החיצוני הולך ועם הזמן משתנה, אבל האישיות זה דבר שעם השנים הולך ומשתבח. אז אם האישיות חיובית, אז עם השנים זה נהיה עוד יותר טוב. ואם האישיות היא שלילית, אז עם השנים זה נהיה עוד יותר גרוע, אלא אם כן מדובר בבן אדם שעובד. אבל בכל אופן, המראה החיצוני הוא דבר חשוב. מה הקריטריון המינימום, המינימום למראה חיצוני? זאת אומרת, יש במראה חיצוני, כל אחד והטעם שלו, נאה נאה מאוד מאוד מאוד. אוקיי, זה הטופ שבטופ. בואו תרדו איתי מה רמת המינימום למראה חיצוני. שאם המראה החיצוני הזה הוא בסדר, בסדר, אפשר להמשיך הלאה. מה? זה לא חיצוני, אבל... עירת שמיים לא. קודם כל, אני באמת לא יודע איך בודקים עירת שמיים. אין עוד מישהו שהמציא את הסולם הזה של הפרמטר איך בודקים עירת שמיים. מה, מה, מה? לא, זה עניין של טעם. לא, אני לא נכנס כרגע, יש כאלה עוברים. אין נמוך, גבוה, שמן, רזה, זה כבר כל אחד והטעם שלו. אני לא מדבר על טעם אישי. אני מדבר על הגדרה. הגדרה. מה, מה? המראה החיצוני, המינימלי, המינימום, המינימום, שימו לב, שלא מעורר דחייה. זה מאוד בסיסי מה שאני אומר עכשיו. וזה אישי. כמובן, כל אחד והטעם האישי שלו, כן? עכשיו כל אחד עם הטעמים האישיים שלו, אבל המראה החיצוני שלא מעורר דחייה. הרבה מאוד פעמים שמעתי מכל מיני בחורות שנפגשו, שהוא לא עשה להם את זה. הוא היה שמה, בסדר, אבל לא הרגישו משיכה, לא הרגישו שום דבר. קודם כל, זה שלא הרגישו משיכה, לדעתי, זה נקודת יתרון. כי ברגע שמתחילים להימשך רגשית, אז כבר באמת מאבדים את השכל ומאבדים את ההחלטות הנכונות. אבל מעבר לזה, ברגע שהוא לא מעורר דחייה, הצד השני הוא לא המושא החלומות והדמיונות, אבל אפשר לדבר איתו והוא לא מעורר דחייה, במקום הזה יש טעם להמשיך קדימה. מבחינתי אני מסמן וי על המשבצת של המראה החיצוני. ופה אני רוצה לתת לכם הפתעה, אני חושב שפעם אני הזכרתי את זה פה אפילו. עשו מחקר בארצות הברית על 40 זוגות שהגישו לכל אחד מבני הזוג תמונה של הבן או בת הזוג. לדוגמה, לבן זוג הגישו את התמונה של רעייתו. עכשיו, נתנו לכל אחד סט של 7 תמונות. תמונה אחת היא התמונה האמיתית, זו בת הזוג שלה, צילמו אותה. 3 תמונות עבר עיבוד מחשב, שטיפה יפייפו אותה יותר, כל מיני יום אפשר עם פוטושופ לעשות כל מיני דברים קצת יותר, מינורי, מאוד מינורי, ו3 תמונות נוספות שינו קצת גרוע יותר, לא יודע מה, משכו את האף קצת באוזניים, הכל מאוד עדין במילימטרים, אבל זה טיפה יותר לפה, טיפה יותר לשם, ואת התמונה האמיתית. עכשיו, חלק חיים שנים ארוכות, חלק זוגות יחסית צעירים, בכל מצב כל אחד מכיר את בן או בת הזוג שלו. התוצאות של המחקר היו פשוט מדהימות. אף אחד לא בחר את התמונה האמיתית של בן הזוג. ותכבבו להם את הכל, אמרו להם, אחד אמיתי, תבחרו את התמונה האמיתית. אף אחד לא בחר את התמונה האמיתית. כל אחד הצביע, והדבר המדהים, מצאו קשר ישיר בין הבחירה של התמונה לבין המצב במערכת הנישואים. אלה שמערכת הנישואים שלהם הייתה מקוסחת, בחרו תמונה של בן הזוג שלא מחמיאה. למה? כי בתת מודע הם כבר לא רואים את היופי שלו. הם רואים את האופי שלו. ולכן הם גם מפרגנים, זאת אומרת, מבחינת המראה הם פשוט בחרו תמונה כי הבן אדם הזה ביניהם הוא לא בן אדם. במקביל, בני זוג שמערכת הנישואים שלהם הייתה מערכת נישואים טובה יותר, בחרו את התמונות המחמיאות של בן או בת הזוג. היה פשוט דבר מדהים. לפני כמה שנים, לפני כמעט 10 שנים, יצא לי לפגוש איזשהו מקרה מסוים, איזה שידוך מסוים, שהבחורה שם אמרה שהיא לא מוכנה להיפגש פגישה נוספת עם הבחור. מה הסיבה? המראה החיצוני שלו. מה כל כך גרוע? במקרה הכרתי את הבחור. מה כל כך גרוע במראה החיצוני? אז היא אמרה שלטעמה הוא נראה כמו קוף.
זה לטעמה, אני לא... ככה היא הרגישה שהוא נראה כמו קוף. בקיצור, אני שאלתי אותה אם היא הרגישה סלידה מהקופיקו שהיא נפגשה איתו. לא, כנראה היא חובבת קופים. לא הרגישה סלידה, אבל... לא, לא, המראה החיצוני שלו ממש ממש לא נראה לה. אמרתי לה שתמשיך פגישה נוספת ותברר נקודות על האופי. הפגישה הבאה הייתה אמורה להיות עם דגש יותר, חוץ מלהגיד מהמשפחה וכמה אחים ואחיות, קצת יותר להיכנס לנקודות אופי. בסופו של דבר, הם התחתנו והקימו בית, וחלפו שנים ויצא לי לפגוש באיזו סיטואציה מסוימת, ואז שאלתי אם היא רק זוכרת מה היא אמרה לבעל שלה, לחתן שלה בעבר. היא אמרה שהיא לא זוכרת שהיא אמרה כזה דבר, זה לא יכול להיות, הוא הגבר הכי נאה מבחינתה בעולם. בסדר גמור. עכשיו, זה אמיתי, תדעו לכם, את האמת באמת, זה אמיתי. כי ברגע שמערכת הנישואין היא טובה, ומרוצים ממערכת הנישואין, רואים את בן הזוג באור אחר. באור חיובי יותר. אני אתן לכם דוגמה. לפעמים אתם נכנסים לאיזה מקום חדש ופוגשים מישהי מסוימת. יכול להיות שמבחינת המראה החיצוני, ברגע הראשון, אתם יש לכם אולי כמה השגות על המראה החיצוני. אבל אחרי חודש, חודשיים שאתם מכירים באישיות של הבן אדם, אתם ממש לא רואים את המראה החיצוני כדבר שהוא דבר בעייתי. אפילו זה לא נחשב ביניכם כחיסרון. למה? מכיוון שהאדם בשלב הראשון מסתכל על מראה חיצוני, בשלב השני הוא מתייחס לאישיות. ולכן, אם יש מראה חיצוני, אם זה דוחה, אז טוב, אין מה לדבר. בן אדם לא יכול לחיות עם מישהו שדוחה אותו. אבל אם זה לא דוחה, גם אם זה לא גרם לאיזה משיכה והתלהבות מסוימת, לכו הצד, תבררו, תעשו פגישה נוספת. נקודה נוספת שחשוב מאוד לברר זה על האישיות. אני כאן אציין, חשוב מאוד לבדוק, פה נמצאים בצד של אנשים, שלא מדובר בגבר עצבני, או שחצן, או אדם שהוא משפיל, יש לו לשון חדה והוא פוגע בהשפלות. כל הדברים האלו זה מאוד מאוד חשוב לבדוק, למרות שאני כבר אומר, במהלך הפגישה תמיד ידברו נופת צופים. אבל אין לי בעיה, כל אחד משחק את המשחק הנחמד. אני צריך לגלות מה קורה מתחת לדיבורים. יותר נכון, בפגישה אני אשמע יותר מה לא נאמר, יותר ממה שכן נאמר. כי בדרך כלל יגידו לי מה שאני רוצה לשמוע. אני צריך לחפש מבין השורות. אז למשל, דוגמה, אפשר להוביל את השיחה לאיזה סיפור משפחתי או משהו חברתי. איך הוא הגיב אם קרה משהו שלמשל הביאו... מישהו פעם אמר לי שהם... זה היה באיזו התייעצות מסוימת, שמדובר בבחור מסוים שהוא מאוד נחמד עכשיו במערכת ההיכרויות, אבל היה לו מקרה שהביאו לו מוצר חשמלי הביתה וזה לא בדיוק מה שהוא רצה, והוא השתולל והתפרץ, ומסכן המוביל לקח את המוצר, ברח משם לפני שהוא היה לגמרי איזה. והבחורה שואלת, אליה הוא לא מתנהג בצורה כזאת, אבל ההתפרציות האלו התפרציות זעם בלתי נשלטות. התשובה לכך שזה סימן שאלה גדול. כי היום הוא התפרץ על המוביל, כי המוביל סיפק לו את הסחורה שהוא לא היה מעוניין בה. מחר אשתו תספק לו את הסחורה שהוא לא מעוניין בה, אז איך הוא יגיב? בן אדם לא אמור לאבד שליטה גם מתי שקורה דבר שהוא לא תכנן אותו. אפשר להתעצבן אולי או להתרגז, אבל שוב פעם, תלוי לאן זה מוביל. בדרך כלל גבר שהוא גבר עצבני, יוביל בסופו של דבר לאלימות. עצבים, בשלב מסוים בן אדם כבר... נאבדות לו המילים, ואז מגיע שלב האלם, שהוא כבר לא מדבר, ואז בשלב הזה חלילה אפשר להגיע לדברים של אלימות. נקודה נוספת, ביטויים מילוליים, צריך מאוד להיזהר, לדעת איזה צורה של התבטאות, אם הוא מתבטא בצורה נכונה, או חלילה בן אדם שהוא משפיל, לא אותנו במסגרת ההיכרות, אלא בעיקר עם אחרים, איך התגובה שלו לבני הבית, לחברים, לאחים ואחיות, צריך לקחת את הדברים הללו בחשבון, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, וזה בעיקר המבדק של האישיות, הנקודות הללו זה מבדק אישיות. בן אדם שהוא בעל חסד, בן אדם שאוהב לעזור, אוהב לסייע, מאוד חשוב את הנקודות הללו לבדוק. לכן הפגישה הופכת להיות פגישה מאוד עניינית. שאת ניגשת, את אומרת מה אני צריכה לבדוק, מה אני רוצה לברר, מה אני רוצה לבדוק, ואת הנקודות הללו חשוב מאוד לתת עליהם את הלב ואת הדעת. נקודה שלישית, דיברנו על מראה חיצוני, דיברנו על אופי, נקודה שלישית שהיא מאוד חשובה, משפחה. נכון, בדרך כלל מתחתנים עם בן או בת הזוג, לא מתחתנים לא עם אמא שלו והוא לא מתחתן עם אמא שלה,
אבל אחרי הכל יש חגים ביחד ובעזרת השם בעתיד הם יהיו הסבא והסבתא של הילדים המשותפים. לכן כן חשוב לתת דגש על המשפחה, שתהיה משפחה טובה. אני לא אומר, אני תכף אסביר. בן אדם שיש לו אופי ואישיות והכל פיקס והמצב המשפחתי הוא קצת פחות טוב, אז בסדר, אין אנשים מושלמים, אז עושים את המאזן, מוכנים לשלם את המחיר של המשפחה תמורת להשיג מישהו שאפשר לחיות איתו חיים תקינים ונורמליים. אם בן אדם הופך את היוצרות, בוחר במשפחה, במקום לפעמים יש משפחה מיוחדת וזה, ורוצים בגלל המשפחה, זה לא נכון. כי בתכלס, חיים עם הבן אדם, לא חיים עם המשפחה שלו. צריכה להיות מערכת של איזון. איזון בין שני המרכיבים. המשפחה מצד אחד, אבל מצד שני גם לא להתעלם מזה. אז לחפש משפחה שבדרך כלל תהיה משפחה טובה, משפחה שתלך פחות או יותר ברוח העקרונות של הבית שלנו, שזה לא יהיה נוגד את הדברים, אבל אם במידה והאישיות מוצלחת מאוד ומדובר באמת בבן אדם שהאישיות שלו מצוינת, שימו את המשפחה במקום דרגה פחותה יותר. איך אומרים, שמקבלים החלטות, אי אפשר לקבל החלטה שהכל יהיה 100%. כי לא הכל 100%, אלא בנקודות האלו צריכים לדעת לאזן ולהשיג את מה שניתן להשיג. בריאות, זה הדבר האחרון, לברר את המצב הבריאותי. אז כמובן, פחות או יותר, בגילאים צעירים אז כמעט ואין בעיה. מה שצריך לבדוק מבחינה בריאותית, שאין, למשל, יש לפעמים מערכות נישואים בתוך המשפחה. בני דודים או כאלו, צריך מאוד להיזהר מזה. בדרך כלל זה יוביל לבעיות גנטיות. כל מיני בעיות עם הילדים, מומים מולדים בילדים. היום יש ממש, אפילו עושים כל מיני בדיקות כאלה ואחרות, שאפשר דרך בדיקת דם לדעת כל מיני מחלות שמחלות עדתיות או תורשתיות, שפשוט למנוע. למנוע מזה כמעט באופן מלא את העניינים שלא יהיה בעיה. אם יש מישהו במשפחה שיש לו סוג של מחלה מסוימת, חשוב מאוד לברר שחס וחלילה לא ניכנס מראש, לא ניכנס למצב שבו נכנסים למערכת ניסויים שאפשר היה מראש למנוע את זה. מחמת התאמה או אי התאמה. במקביל אני רוצה עכשיו להגיד את הצד ההפוך. אם במידה וברוך השם הכל היה בסדר, ואחרי זה יתעורר מה שיתעורר, מבורא העולם, אז הוא החליט ואי אפשר להתחמק מזה. אבל כהשתדלות, מראש צריך לדעת להשתדל. נקודה נוספת שהיא נקודה מאוד מאוד חשובה, זה כהמלצה טובה, אם זה אפשרי, לא ליצור קשר באופן ישיר. זאת אומרת, שלא תהיה מערכת תקשורת ישירה עד שאנחנו לא מחליטים לקבל החלטה שאנחנו בעזרת השם מתחתנים, לא ליצור מערכות ישירות. ומה הסיבה? כי אם במידה ותחליטי לסגת, שלא יתחילו כל מיני לחצים והטרדות ולמה ואיך, ולפעמים אנשים ממשיכים קשר לא בגלל שהם מעוניינים בו, כי לא נעים להם, כי שוברים להם את הלב, וזה לא נכון, כי בשלב מסוים ישלמו את המחיר על הדבר הזה. לכן בשלבים ראשוניים מי שיכול להציב, זה נקרא היום סלקטור, מישהו שדכן, ככה קראו לזה בתקופות קדומות יותר, אבל מישהו קרוב משפחה או בן אדם שאנחנו סומכים עליו, שהוא בן אדם אחראי ויש לו שיקול דעת, שהוא יעשה את הקשר הראשוני בין השניים, כאשר בשלב הזה תשתדלו כמה שניתן שתהיה לכם אפשרות, אם תרצו לסגת, שתוכלו לסגת מזה. זו דרך המלך. מי שנכנס בצורה כזו, רוב הסיכויים שבעזרת השם הוא מבצע בחירה נכונה, בחירה טובה. ולכן אני רוצה פה להציג נתון מאוד מעניין, שבמסגרת שידוכים אצל החרדים, מה שזה נקרא אצל האדוקים, הרבה מאוד פעמים נפגשים 5-6 פגישות, מקימים בית. ואנשים שלא מבינים בדיוק מה קורה, הם אומרים, רגע, בואי, אתה נורמלי? איך משישה מפגשים אתה הולך להקים בית? אבל הדבר המדהים הוא שההצלחות של מערכת הניסויים הללו הן הצלחות אדירות. מדובר על אחוזים מאוד נמוכים של מערכות גירושים. זאת אומרת, אם יש הדרכה נכונה, מבצעים תוך חמישה-שישה מפגשים בחירה שהיא בחירה טובה, בחירה ראויה וטובה. אז לכן, בעניין הזה של ההיכרויות, זו הנקודה שהיא נקודה חשובה. אני רוצה לגעת פה כרגע בנקודה נוספת, במעוקבי שידוך. בכל מה שקשור לשידוך מעוקב, יש כאלו שהשידוך שלהם נמשך ונמשך. יש דברים שזה גורל שמיים. למה? כמו שאני ציינתי, השידוך עוד לא נולד. בסדר, שוב פעם, זה מקרים שהם מקרים חריגים. ברוב המקרים, הסיבה לשידוכים מעוקבים
נובעת מחמת זה שאנחנו לא מוכנים להתפשר ומתעקשים הרבה פעמים על דברים שהם דברים מינורים ולא נכונים. והדבר הזה, תדעו לכם, נמצא באוכרנו. הרבה מאוד פעמים, אני שמעתי מכאלה שכבר הגיעו לגיל שידוכים די מבוגר, גילי 35 ומעלה, וגם קצת לפני כן, הם לא מוכנים להתפשר. זאת אומרת, יש להם איזה שהם עקרונות מסוימים, והם חושבים שכל העולם עומד על העקרונות הללו. אם בודקים את זה בצורה אובייקטיבית, זה לא נכון. העקרונות הללו לא כל כך עקרונות, ואנחנו פשוט מפסידים את החיים האמיתיים. למה? בגלל הקשנות ובגלל ששמים משקל במקומות שהם המקומות הלא נכונים. אני אציין פה שני מקרים. מקרה אחד זה סיפור אמיתי, ומקרה שני אני שמעתי אותו מבעל המעשה. סיפר לי את זה יהודי, אני אתחיל עם הסיפור הראשון קודם כל. סיפור השני הוא קצת, הוא עם הרבה נקודות למחשבה. הסיפור הראשון היה, זה סיפר לי, זה בן אדם לפני 25 שנה בערך, שהיה לו חבר בישיבה שהיה בגיל 32. וזה נקרא מאוד מאוחר, בציבור החרדי בגיל 20-21 כבר מתחתנים, גיל 32 אתה כבר כמעט רואה צאצאים. והוא היה מורכב שידוך. בקיצור, בסוף מצא איזה מישהי, והוא בא לבשר לרב, לראש הישיבה, להגיד לו שבשעה טובה ומוצלחת הוא מתחתן. הרב הסתכל עליו ואמר לו, אני לא רוצה להגיד לך מזל טוב, אלא אם כן אתה אומר לי שתוך שבועיים אתם מתחתנים. מה? כבוד הרב, מה זה שבועיים להתחתן? עד שמארגנים, לא משנה, מבחינה טכנית זה ניתן להתחתן תוך שבועיים, אבל מי מתחתן תוך שבועיים? אמר לו הרב, אם זה ככה, אז אני לא רוצה להגיד מזל טוב. הוא לא הבין, זה היה נשמע לו הזוי. מה שקרה זה שהוא יצא, אז שאלו את הרב, מה באמת שבועיים? באמת זה הזוי. אז הוא אמר להם, תשמעו, הגיל הזה הוא גיל שכבר יש לך דפוסי התנהגות. אם לא קובעים כבר מיד תאריך לחתונה, רוב הסיכויים שפתאום מתחרטים. הוא מספר לי אותו בחור, וכך היה, כך היה. הוא אומר, אחרי שבועיים התבטל השידוך, התפרק. מה הסיבה? שוב פעם, על עקרונות מטופשים. הייתה לצד של הקלה המדברת, הייתה ברית במשפחה, ברית בשעות הבוקר, והיא ביקשה ממנו כהמאורס שלה, שחשוב לה להופיע איתו ביחד בברית, שהוא יופיע לברית המשפחתית שלה. אז הוא בירר באיזה שעה, אז אמרה לו משהו כמו 9:30 בבוקר, נוסעים ברית על הבוקר. אמר לה, 9:30? מה פתאום? אני כבר למשך למעלה מ-10 שנים, בשעה 9 שותה קפה, קורא את העיתון, יש לי דפוס, יש לי זה, זה לא הולך ככה, מה זה, אני לא יכול להגיע בשעה הזו. היא שמעה את זה, אמרה לו, מה זה העיתון? תתחתן עם העיתון. כי גם היא הייתה, גם היה לה את העקרונות שלה. וכל אחד נשאר עם העקרונות שלו, וזה, זה, אתם אומרים הזוי, אבל זה פשוט שידוך שהתפרק על הדבר הזה. הוא אומר, ובמקביל היה מקרה אחר, שגם אחד שהיה מעוקב שידוך, ובא לאותו רב ואמר לו שמגיע לו את המזל טוב, והוא אמר לו גם, תתחתן מהר, נתן לו זמן מאוד קצר, והוא עמד בזמן הזה. ובאמת הוא קם הבית, ונבנתה מערכת נישואים. לכן אני אומר, בגילאים מבוגרים, הרבה מאוד פעמים מתעקשים, אבל מתעקשים על דברים שהם דברים לא נכונים. שמים משקל שהוא משקל לא נכון. חשוב מאוד לפתח את הגמישות. ואם יש גמישות מחשבתית, ניתן להצליח להגיע להרבה מאוד הצלחות ודברים. אני אסיים. סיפור הבא שאני הייתי רוצה להציג בפניכם, ימחיש יותר מתמיד את העניין של לשים משקל בצורה הלא נכונה. הסיפור שאני הולך להגיד לכם הוא סיפור אמיתי לחלוטין. גם הוא התפרסם בכלי התקשורת. אני חושב אפילו בהידברות פרסמו את הסיפור הזה. לפני כמה שנים הייתה בחורה בפריז, קראו לה בשם שרה, זה היה השם שלה, והיא סיפרה, זאת אומרת, היא חשפה את הפרטים האישיים שלה. היא למדה שם בבית יעקב, למדה בחינוך דתי, ובשלב מסוים היא יצאה לשידוכים והיא רצתה להקים בית עם בחור שלומד תורה ומשקיע, כמו הבית שממנו היא גדלה. היא אומרת שאבא שלה ואימא שלה היו אנשים מאוד מאוד תמימים, ממש ממש תמימים. היא קצת יותר חריפה, הייתה קצת יותר פלפלית. היה לאח שלה, לדוד שלה, זאת אומרת, אח של אבא שלה, קראו לו מוריס. והוא היה ככה יותר בעניינים, יותר זה, והמוריס הזה אמר לאבא שלה שיש לו בחור להציע לשרה משהו מיוחד במינו. טוב? אז ההורים קצת ביררו, ובסדר, בחור קראו לו ז'קי, יעקב, ובחור טוב, ובסדר. קבעו להיפגש בלובי של בית מלון.
נגיד בשעה 7:30 בערב, פגישה. היא אומרת שהיא הייתה שם בשעה 7:30. מחכה לבחור שיגיע, בחור ש... כמו שהיא מצפה, בחור ישיבה, לומד וזה. לא, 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 לא הגיע אף אחד, השעה 7:30, 7:45, 8:00. למה יש שחרור כל כך גדול? פתאום ניגש אליה הבחור שישב במקום אחר, לא בחור דתי בכלל, עם איזה מכנס ג'ינס ואיזה חולצה וזה, והוא פונה אליה, אומר לה, שרה? היא אומרת לו, כן, נעים מאוד, ז'קי. הוא גם המתין, שהוא ראה שהאם המתינה, אז הוא חשב שאולי הם קשורים. אז הוא ניגש אליה. היא נעמדה, אמרה לו, סליחה, יש פה כנראה טעות, זה לא... זה לא, זה לא השידוך. לא, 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 זה, דוד שלך זה מוריס? הוא אומר, כן, נו, אז מוריס התקשר ואמר לי להגיע. כן, כן, אבל כנראה המוריס הזה לא הבין כל כך טוב. אני מחפשת בחור שלומד. הוא אומר לה, מה הבעיה? אני לומד תואר שלישי באדריכלות, אני לומד טוב ומשקיע. והיא אומרת לו, לא, לא, לא הבנת בכלל. אני מחפשת בחור שלומד תורה. אה, תורה! הוציא מהכיס כיפה לבנה, פתח את הזה, שם על הראש, אמר דווקא שהם הולכים בחגים לבית הכנסת ואוהבים מאוד תורה בבית. היא הבינה שהבן אדם לא, לא בקטע, לא, לא שייך בכלל. אז היא בעמידה אפילו לא ישבה. היא אומרת לו שמבחינתה הם יכולים עכשיו כל אחד ללכת לדרכו, כי פשוט זה לא זה. הוא אמר לה, אוקיי, אנחנו נפרדים, כל אחד הולך לדרכו, אבל חשוב לי, תסבירי לי, מה הפירוש זה לא זה? אז... טוב, השידוך כבר לא יהיה מזה, אבל לפחות היא תסביר לו מה העניין. אז היא התיישבה, הסבירה לו מה זה בחור ישיבה, מה היא מצפה, מה היא רוצה לראות, מה היא זה, מה פה, מה שם. הוא שמע, הקשיב, כנראה התלמיד טוב, שהיא סיימה להסביר לו מה זה בדיוק בחור ישיבה ושלומד תורה, הוא אמר לה שהיא מצא חן בעיניו. ואם הוא ילך לישיבה ללמוד תורה, היא תתחתן איתו. מה היא תעשה עכשיו עם אחד כזה? היא אומרת לו, תשמע, זה לא בדיוק, זה ללמוד תורה, אבל זה גם לדעת את הקודים, את הניואנסים, יש פה גם המנטליות, זה לא זה. הוא אומר לה, ואם אני אלמד את הקודים ואת הניואנסים, אני תלמיד רציני, אם אני אלמד, תתחתני איתי? היא אמרה לו, נראה. בסדר, מה עכשיו, תציע אותו בכבוד, נראה. וככה הם נפגשו. והוא אמר לה שהוא שומע, היא חזרה, שכחה לגמרי מהפגישה הזה ומהמוריס הזה שמסדר לה אדריכלים שנה שלישית. וחלף זמן, והיא שמעה שהאבא של הבחור לא מפסיק לקלל את הדוד מוריס. למה? מה קרה? מאז שהוא הפגיש לו עם הבחורה הזו, הבן שלו השתגע. עזב את הלימודים באוניברסיטה, הלך ללמוד בישיבה, וואי, איזה תיק, היא אמרה, הוא הלך ללמוד. שנה לאחר מכן, הוא בישיבה, הוא ביקש פגישה נוספת. היא דחתה ולא מתאים ולא זה, כי מה, מה השנה? מה השנה יכול לצאת מזה? אבל בסוף לחצו ולחצו, והסכימו לעשות פגישה נוספת, ועשו את זה באותו לובי של בית מלון. הפעם הוא הגיע, היא לא זיהתה אותו. חליפה, כובע, עם כל הלוק, התיישב מולה, ועם הניואנסים. הוא כנראה עשה עבודה רצינית במהלך השנה. עם כל הניואנסים, עם כל הדברים, עם כל הזה, הוא מדבר כמו שצריך והכל. ואז הוא אומר לה, את רואה, אני כמו שדיברנו וזה, ועשיתי צעד גדול מאוד, אני רוצה להציע פעם שנייה את הצעת ההיכרויות הזו. היא החליטה שלא מתאים לך. היא באה מבית דתי, בן אדם ששנה, עם כל הכבוד, שנה אחת בתשובה, יפה מאוד, אבל היא לא מוכנה. היא אמרה לו שהיא תחשוב והיא תזה ו... הוא לא היה טיפש. אם הוא קלט את הניואנסים, הוא קלט אותם כבר עד הסוף. הוא הבין שבאלגנט היא יורדת ממנו, והיא לא מעוניינת, היא לא מעוניינת להמשיך. אז הוא אמר לה שטוב, זה הפסד שלו, וחבל. וככה הם נפרדו בלובי של המלון, היא פנתה לדרכה והוא לדרכו. היא שמעה אחרי כמה זמן שהוא עזב את צרפת ועלה לישיבה בירושלים, ואחרי כמה שנים היא שמעה שהוא גם התחתן, והקים בית, והצרה היא שהיא עדיין נותרה בלי שידוך. והרבה פגישות והמון בחורים, זה לא טוב מדי, הוא גבוה מדי, זה נמוך מדי, זה שמן מדי, זה רזה מדי, כל אחד ימצא משהו שלא מתאים. השנים חולפות, ובינתיים הוא שמע ככה במקביל, שהוא כבר נהיה ממש רב חשוב, הוא עבר לירושלים והפך להיות רב חשוב, ואפילו הוא פתח כולל, ויושבים אברכים ולומדים, והוא הרב שמלמד את כולם. הבן אדם עשה כברת דרך, ויש לו ילדים, ויש לו זה, והיא...
היא בינתיים כבר גם הביטחון העצמי ירד, וחלפו כל כך הרבה שנים, והיא לא מוצאת עדיין את השידוך שלה. היא הגיעה לגיל 35. ההורים שלה כבר היו שבורים, האחים הצעירים שלה כבר עקפו, והיא עדיין נותרה עוד איפשהו מתבוססת מבחורה מצליחה ודומיננטית. כבר, איך אומרים, החיים כבר נתנו את המכות שלהם, ואתה מרגיש את עצמך כבר לא כל כך בטוח. היא אומרת, ואז קרה מה שקרה. היה בירושלים, היה פיגוע, והיא שמע שאשתו של אותו בן אדם נהרג בפיגוע. והיא אומרת, אחרי תקופה של איזה כמה חודשים, התחילו מסביבה לחשושים, כל מיני לחשושים. ואחרי שהיו התלחששויות ודברים, מישהו הרעיב אומץ, ניגש אליה, ושאל אם היא תהיה מעוניינת להיפגש עם הבחור ההוא, עם הז'קי הזה, פעם שנייה. במצב שבו היא הייתה ואיך שהיא התמודדה, הפעם היא אמרה שהיא בסדר, היא מוכנה לשמוע. והוא קבעו פגישה, הוא באמת הגיע לצרפת, נפגשו באותו לובי של בית מלון בפריז, מה שהיה לפני 15 שנה. הוא הגיע לשם, אבל הפעם היא ממש לא זיהתה אותו, הוא כבר היה ממש נראה רב גדול וחשוב מאוד. והתחילה ביניהם הפגישה, הפעם כבר במקום אחר, בוגר יותר, יותר דגש על האישיות, פחות על הדברים האחרים. ובסיומה של הפגישה, היא אמרה לו שמבחינתה אפשר להתקדם הלאה. ובאמת היא מעוניינת להקים איתו בית פעם שנייה, ואז הוא אמר לה שתדע שלמה ההצעה הזאת עלתה פעם שנייה. הוא אמר כי כל החיים שלו, הוא דיבר אז עם רעייתו, מנוחתה עדן, הוא דיבר איתה שאת כל החיים שלו, את כל התורה ומה שיש לו ילדים שלומדים תורה ומה שהוא מלמד היום אנשים בזה, הוא חייב לבחורה אחת שבגלל שהוא נפגש איתה, והיא לא רצתה אמנם בסוף, אבל בתכלס היא זו שהובילה אותו, הוא יכל להיות איזה אדריכל מצליח בפריז, הוא פשוט עצר את הכל ועזב ולמד תורה. אז נכון, היום כבר לא בשבילה, כי גם ככה עזבה, היא לא הייתה מעוניינת להמשיך, והוא גילה באמת את התורה, והיום הוא נמצא בגלל התורה. אבל מי נתן לו את הפתיחה הראשונה? הוא אומר, אני חייב לגברת הזו הכרת הטוב. ולכן ברגע אחרי שהיה את מה שקרה, אז, והציעו את מה שהציעו, הוא אומר, אני חושב שמצד הכרת הטוב, אני רוצה להיפגש איתה פעם שנייה. ואז היא מספרת שהיא פרצה בבכי. כי בפעם הראשונה היא זו שעשתה טובה. ועכשיו כאילו הוא זה שעושה את הטובה שמצד הכרת הטוב שהוא מוכן להגיע, אבל הם התעלו על הדברים הקטנים האלו, ונכנסו למערכת של שידוכים רצינית יותר, והיא אמרה שהקימה איתו בית פעם שנייה. הוא אומר, ואז מתי שהתחתנו מיד אחרי החתונה, אמר לה שהוא רוצה לתת לה מתנה קטנה. הכניס את היד לכיס, והוציא כיפה לבנה, מקופלת. אותה כיפה מהפגישה הראשונה, הוא אומר לה, זה הכיפה הקטנה הזו, היא הובילה אותי למה שהיא הובילה. היא אומרת, התובנה שלה, זאת אומרת, המסקנה אומרת, הכל מהשמיים, והיום ברוך השם היא כבר בת 45 פלוס, והיא מרוצה מאוד, וחיים שהם חיים טובים, והם אפילו חיתנו חלק מהילדים של האישה הקודמת, כבר חיתנו אותם. היא אומרת, אני מודה לבורא עולם, אבל היא אומרת, תמיד יש לי את הצביטה בלב. למה דחיתי? למה דחיתי? אם זה השידוך, אז הנה זה הגיע, והיום אני מגדלת, ברוך השם יש לה גם את הילדים שלה, אבל גם יש לה את הילדים של הקודמת. היא אומרת, אם הייתי טיפה פחות מתמקחת על כל מיני דברים שהם קשורים למעטפת החיצונית והחברתית, יכול להיות שהיה לי חיים מאושרים כבר הרבה מאוד שנים. אבל בגלל ההתעקשות על כל מיני דברים שהם לא עקרוניים, ההתעקשות הזו בסופו של דבר מובילה להפסד. לכן, במה שקשור למערכת של היכרויות, נכון שיש גורל שמיים, אבל אני רוצה להגיד לכם ש... ממה שיצא לי, לא כל כך הרבה, אבל ממה שיצא לי קצת לדבר עם כאלו שהשידוך שלהם מתעכב, הרבה מאוד פעמים זה מתעכב לא בגלל גורל שמיים, אלא פשוט הם דוחים את המזל בידיים בגלל התעקשויות שהם שמים דגש על דברים שהם לא דברים מהותיים ועקרוניים. סיכום. הערב הזה אנחנו למעשה עשינו איזו סקירה די מהירה של מערכת של היכרויות, החל מההיכרויות שהיו במקרא, שזה על ידי הבאר, זאת אומרת, השתדלות מצד אחד ולדעת שהשידוך האמיתי באמת מגיע מהשמיים, אבל צריך להשתדל. במקביל, שאנחנו נכנסים למערכת של היכרויות, חשוב מאוד מראה חיצוני, כאשר הרף הוא מאוד מינימלי שלא יהיה דוחה. אופי, שם לתת את הדגש הגדול ביותר, כי זה באמת האישיות שאנחנו מתחתנים איתה. ועם הזמן, האופי יחפה על היופי.
זאת אומרת, אם אנחנו נהיה מרוצים מהאופי, אנחנו נראה את היופי בצורה טובה יותר. ואם חלילה לא נהיה מרוצים מהאופי, היופי לא יעזור. אנחנו פשוט נראה את בן או בת הזוג בצורה שלילית יותר. נקודה נוספת זו משפחה. חשוב לתת את הדגש, הנקודה הרביעית זה בריאות. כל הדברים האלו צריך לברר אותם. באים, מבררים, אחרי שמבררים כבר אפשר לקבל החלטה אם אנחנו בעזרת השם רוצים לבנות את החיים עם המדובר, או שזה לא מתאים. ואם זה לא מתאים, אז פה נפרדות דרכנו, ומשם ממשיכים הלאה. לגבי כל מעוקבי השידוכים, יש דברים שזה גזרות שמיים שבאמת חוץ מלהתפלל, ויש את הסגולה של ללכת לקבר של יונתן בן עוזיאל, ששם הרבה מאוד מצאו את הזיווג שלהם בצורה טובה. חוץ מלעשות את הדברים הללו, אין כל כך הרבה מה לעשות, אם זו גזרת שמיים. לשמחתנו, ברוב המקרים, זו לא גזרת שמיים. ופשוט החלטות שהן החלטות שאנחנו שמים דגש על דברים שאנחנו מתעקשים עליהם, שלא תמיד הם היו עקרוניים, שאנחנו יכולים להתפשר. מפעם שמעתי מישהו קצת מתבגר, שהוא אמר, מה, בתחילת הדרך לא הייתי מעוניין לשמוע הצעה כזו וכזו, אז היום, אחרי כל כך הרבה שנות המתנה, אני אתפשר ואני כבר אשמע? משפט כל כך מטופש, כל כך קטנוני. בוא, החיים זזים קדימה, אף אחד לא עוצר את ציר הזמן. בוא ננצל את החיים, הם גם ככה זזים. לכן בדברים האלו חשוב מאוד לתת את הדגש ולתת את הדעת. אז בעזרת השם, מה שנותר לי לאחל לכולנו יחד, שנזכה, אלו שצריכים בעזרת השם להקים בית נאמן, שהקדוש ברוך הוא יסובב להם את זה בצורה קלה, נעימה וטובה. בנוגע לאלו שכבר ברוך השם הקימו בית, אז שיהיו יד מכוונת. זה סיפורים שדורות, סיפורים דורות. זה הקה ציפורים, חסקן. לא, חסידות לא דעות בלילה. זה הגורים. הגורים דועים בלילה גם כן. וגם עושים רעש? זה הגורים. הם דועים כל הלילה. כן. מה רבו מעשיך השם? זוכרת מכך. לכל אותם אלו שבעזרת השם רוצים שיגיע השידוך, שיגיע להם בקלות ויגיע להם בנעימות, אבל בעיקר שלא נקלקל. לפעמים ברור עולם שהוא ברא את אדם הראשון, אז כתוב, הוא אמר לו, בוא, אני מסובב אותך, מראה לך את גן עדן, רק תעשה טובה, אל תהרוס את גן עדן. לפעמים נותנים לנו אפשרויות והזדמנויות. אם אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים החלטה נכונה או שגויה, כדאי להתייעץ. התייעצות תמיד טובה, מישהו אובייקטיבי, צדדי, בנושאים הללו כדאי מאוד לקבל הדרכה וייעוץ מהצד. במקביל, כהורים, כדאי מאוד לתת הכוונה טובה לילדים. מה שניתן, אני כבר אומר לכם, הרבה מאוד חבר'ה צעירים, מה שלא נכנס להם בראש, קצת קשה כהורים להחדיר להם, אבל אם אפשר יד מנתבת, זה תמיד דבר שהוא דבר טוב, אפילו אפשר לפעמים לזרוק כדרך אגב, או כל מיני דברים מהסוג הזה, או אפילו לנסות לעודד אותם, לשאול ולהתייעץ, לך תתייעץ עם איזה רב, או עם איזה חבר טוב, או עם איזה, יש איזה מישהו במשפחה שהוא אדם שאפשר להתייעץ איתו, תנסו לשלוח לשם כדי שיהיה עוד משהו, זה חוסך הרבה מאוד בעיות, לאחר מכן במסגרת מערכת נישואים. אם יש התחלה ותשתית טובה, אפשר, איך אומרים, רק לא לקלקל את הדברים הטובים שאלוקים נתן, אפשר לרוץ עם זה קדימה. כשמתחילים עקום, לפעמים, תמיד אפשר לעבוד, אבל העבודה היא קצת יותר מורכבת וקשה. ואנחנו שביצענו כבר את הבחירה, תמיד לדעת, אחרי שביצענו את הבחירה, זה הגיע מאיתו התברך. ומה שיש לנו, נשמח ולא לברוח מהתמודדויות. להתמודד, להיות שמה, ובעזרת השם גם יראו, בעזרת השם, הרבה נחת והצלחה. אמן. טוב, אנחנו כמדי שבוע, כמדי מפגש, נעשה כאן את הסגולה של הספר זרע שמשון, חשוב לי פה לצבותיי, לסיום. הסגולה הזו, ברוך השם, היא סגולה שעובדת, עובדת בצורה נפלאה, אני רק אספר לכם סיפור מהשבוע האחרון. ניגש אליי שלשום, ביום ראשון בערב, ניגש אליי יהודי. הוא משתתף קבוע בשנה האחרונה, משתתף בשיעור כל שבוע ביום חמישי, אני מוסר שיעור אצל הרב יגאל כהן בבית הכנסת שלו, אני מוסר שיעור ואומר חידוש לתועלת הציבור בספר זרע שמשון, והוא השתתף קבוע במהלך השנה האחרונה, ממש בהתמדה גדולה, ולמד גם בבית בספר. הוא אומר לי שהם נשואים 3.5 שנים, הוא ורעייתו, ולא נפקדו בזרע של קיימא. הוא אומר, מאז שהתחלנו ללמוד, ברוך השם, אשתו נפקדה בזרע של קיימא. כל פעם שהיו כל מיני סיבוכים במהלך ההיריון, הוא אומר, אנחנו לא התבלבלנו, פשוט הלכנו, הוצאנו, למדנו חידוש קצר מתוך הספר לעילוי נשמתו של הצדיק, הדלקנו נר,
והתפללנו שהוא יהיה מליץ יושר בשמיים. הוא אומר, קבוע, הסתדרו העניינים לטובה. הוא אומר, אני לא דיברתי עד היום, לא באתי לומר לך, כי אנחנו המתנו עד שנצא בידיים מלאות. הוא אומר, בחג הסוכות, ביום הושענא רבה, הייתה ברית המילה, ברוך השם, בידיים מלאות. עכשיו באתי לספר, הוא אומר, תספר ותפרסם. כי ההיריון היה קצת בסיכון גבוה, אז הם מטעמים של דבר הסמוי מניין יש בו ברכה, הוא לא רצה לדבר על זה. אבל הנה זה סיפור של ישועה, ממש מהשבוע האחרון. ויש עוד, אנשים ראו ממש דברים שהם דברים נפלאים וטובים. מי שיכול, שוב פעם אני אומר, ללמוד את זה, מה טוב. אם לא, אז אפשר גם בצורה הזו, אפשר גם לשמוע וגם להאזין. אז הדברים הללו יש בהם תועלת גדולה מאוד. אבל לא, אין טעם לקחת ולשים את זה בארון. מי שלוקח בשביל הארון, אז אין בזה עניין. טוב, נגיד חידוש קצר ובזה אנחנו נסיים. בפרשת השבוע, פרשת בראשית, הפרשה פותחת באות ב'. שואל הזרע שמשון, למה אות ב'? אולי נפתח באות? ברכה וקללה. אולי נפתח באות א', למה דווקא אות א'? טוב, קודם כל א' תמיד זו האות הראשונה, אבל מעבר לזה, למה באות א'? מכיוון שכתוב בפסוק, ראש דברך אמת. השם של הקדוש ברוך הוא, החותמת שלו זה אמת. למה אמת? כי האות א' היא האות החותמת, פותחת, האות ת' היא האות החותמת, והאות מ' היא באמצע. בן אדם שמדבר אמת, לא בורח. יש לו התחלה, יש לו אמצע, ויש גם סוף. אתה לא... זה שקר למשל, שין, קוף, רש, כל האותיות צמודות אחת לשנייה. השקרן אומר לך, תשמע, עכשיו תעשה, תחטוף, תיקח. אם לא תעשה את זה עכשיו, תתפספס את ההזדמנות. למה? כי הוא יודע שאם טיפה תמתין ותפעיל את השכל, תעלה על השקר. השקר הוא צמוד אחד לשני. אמת? אין ללחץ. יש התחלה, אמצע, סוף. אני ראשון, אני אחרון, ומבלדיי אין אלוקים. שואל, זרע שמשון, למה לא התחילו עם האות א', האות החותמת של הקדוש ברוך הוא, אמת. עונה הזרע שמשון דבר מאוד מעניין, וזה חשוב לכל מי שמתעקש על מידת האמת. הרבה פעמים ברחוב קוראים להם נאיבים, איזה תמים אתה, מה אתה אומר אמת. אבל תדעו לכם, אומר הזרע שמשון, בן אדם שאומר אמת, מה מרוויח? אומר הזרע שמשון, אמת מביאה ברכה. התוצאה של אמת, זוהי הברכה. לכן הוא אומר, האות א' היא האות הראשונה, והאות ב', אות הברכה, היא האות השנייה. כי האמת תוביל בסופו של דבר לברכה. אדם שדובר אמת לא יפסיד בחיים. לא שבשביל זה צריך לדבר אמת. צריך לומר אמת כי צריך לומר אמת. אבל בלי קשר, גם מרוויחים מזה ברכה. לכן האלוקים פתח באות ב', כי זה האות שא' מביאה אליה. היא מביאה אל האות ב'. מסיים הזרע שמשון ואומר, שבענייני ברכות צריך מאוד להשגיח. לעולם אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. אם מגיע בן אדם פשוט ומברך אותך, תגיד אמן. הייתי פעם באיזה מקום מסוים, לא שופט אף בן אדם, עבר שם איזה בחור צעיר וביקש צדקה. כל מי שנתן לו מטבע, אז הוא בירך אותו, שיהיה בריא ויהיה זה, פתח פה לטובה. הוא עבר ליד איזה בן אדם, אותו בן אדם נתן לו מטבע, והבחור בא לברך אותו, אמר לו, תעצור. אתה נשוי או לא נשוי? אז הבחור אמר שהוא לא נשוי, הוא אסף צדקה לצורך מטרה מסוימת. הוא אמר שהוא לא נשוי. הוא אמר לו, אם אתה לא נשוי, אני לא רוצה שתברך אותי. אני רוצה שרק בן אדם נשוי יברך אותי. יש מעלה למישהו נשוי, לברכות של בן אדם נשוי, זה כן, אבל למה לא לקבל ברכה ממישהו גם שהוא לא נשוי? אני עמדתי מהצד, ואני, לדעתי, אני לא בא, לדעתי הוא עשה טעות. כי גם אם גוי, ערבי, ברך אותך, תגיד אמן. למה? כי אומר הזרע שמשון, יכול להיות שבשמיים בן אדם לא זכאי. לפעמים עושה איזה עבירה, משהו, גם אם הוא צדיק, בשמיים אומרים לו, הוא לא מקבל. כי יש לו את העבירות הקטנות שלו. שמגיע בן אדם, אפילו בן אדם פשוט, ואומר ברכה, בשמיים לא מסתכלים על הבן אדם שמברכים אותו, אלא את מי שבירך. ואם הבן אדם הזה זה שעת רצון, מעבירים לבן אדם שלא זכאי, מקבל את הברכה. לכן אל תהי ברכת אדיוט, קלה בעיניך. והגמרא מביאה לזה אפילו כמה סיפורים שדוד המלך בירך אותו גוי ואת דניאל לפני שזרקו אותו לגובה האריות המלך דריווש בירך אותו והברכות התגשמו. למה? כי הדבר הזה הוא זמן של שעת רצון. מכאן אומר הזרע שמשון כמה צריך להקפיד על הדיבור. אם אדם פותח את הפה שלו לדברים לא טובים חס וחלילה הוא יכול להביא לעצמו נזקים. לא כל הנזקים קורים מעין הרע ומכל מיני כישופים ומכל מיני דברים. הרבה פעמים בן אדם מביא על עצמו את הנזקים. איך? שהוא לא שומר על הפה בצורה נכונה. יש אנשים מקללים את עצמם.
אם קורה להם משהו לא טוב, הוא מקלל את עצמו. למה? למה לקלל? הזכרנו פה כמה פעמים. לא להגיד לילדים אני חולה עליך. לא להגיד על ילד אני מתה עליך. לא להגיד מילים שהן מילים שליליות. תגידו אני חיה עליך, אוהבת אותך, תחפשו מילים שהן מילים טובות. אנחנו צוחקים כי אנחנו כל כך מנותקים ונמצאים בסלנג, אבל הסלנג הזה הוא לא טוב. אי אפשר לדעת, לפעמים בן אדם מראה את המזל שלו רק על הדיבורים שהוא דיבר. אני אסיים רק בדבר אחד. עקדת יצחק, שאלוקים ביקש מאברהם אבינו לקחת את בנו יחידו, ובסוף לא קרה שום דבר. אבל לפני הסוף, תחשבו מה אברהם אבינו הרגיש, לקחת ילד ולשחוט אותו. אז אלוקים ביקש, אבל זה קשה. למה אלוקים ניסה את אברהם אבינו בכזה ניסיון? אז כתוב בגמרא, אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם. איזה דיבורים היה שבגלל הדיבורים אלוקים ניסה את אברהם? הגמרא אומרת שיעקב, יצחק וישמעאל התווכחו. אמר יצחק לישמעאל, מה קרה? אתה מתרברב, עשית ברית מילה בגיל 13? בסדר, יפה מאוד. אומר לו יצחק, אני יותר צדיק ממך. אם אלוקים יבקש, לא ברית מילה, יבקש ממני להישחט. למענו אני מוכן להישחט. אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. במילים אחרות, אם הוא לא פותח את הפה, הוא לא נכנס לניסיון. צריך מאוד להיזהר, להשתמש רק עם דיבורים שהם דיבורים טובים. ולכן, התורה פותחת באות ב', תמיד תפתח בברכה, תמיד לפתוח במילה טובה, תמיד לפתוח בדבר שהוא דבר טוב, ומה שנותר לי לאחל לכולנו, שזכותו של הצדיק, בעל הזרע שמשון, יהיה מליץ יושר בשמיים, לשפע של ברכה, לשפע של הצלחה, בריאות איתנה, גם את פותחת באות ב', בריאות, הצלחה וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו, וימלא כל משאלות ליבנו לטובה. מכיוון שהנושא היה שידוכים, אז למעוקבי השידוכים, שהקדוש ברוך הוא יפתח להם שפע של ברכה והצלחה, תודה רבה על ההקשבה וערב טוב לכולם. Thank you.